כשאדיפוס נולד, הוא מסר על הוריו נבואה שכשהוא יגדל, הוא ירוג את אביו והתחתן עם אמא שלו. מה שקרה, שההורים שלו מרוב פחד שלחו אותו רחוק מהבית כדי שהנבואה לא תתממש. טרגדיה של היווני, אז איך היא קשורה אליך? זה אני, אדוני השוטר. אני אדיפוס. עד שנמצא דרך להסיר את הכללה, אתם צריכים להיזהר מאוד, משפחת זגורי. איזה שטויות! נשבעת, מותק, נדרת נדר. מה אתם רוצים מהם? כשתקיים! זאת אמא שלי? אתה צריך שהבן האשכנזי שלך ייקח את הירושה שלו. אני אשרוף אותו, ואני לא אתן אותו לאף אחד מכם. משפחה בני זונות! זאת המשפחה שלי. תעופי מכאן! כל אחד בחבילה שלו. לא רואים פה את הראש שלך! אנחנו מאותו אבא. את אחותי. ולמרות זה אני אוהבת אותך. תודה. אם לא טוב לך, תלך. אנשים היו מתים שיקרו להם זגורי. אנשים מתים כי קוראים להם זגורי. אתה לא תלמד אותי איך להתנהג בבית שלי עם הילדים שלי. שכח של צ'יפס. אחרי שכח של אבטלה. מהיום אין לך חדר לבד. אני יודע מה אתה עשית, תיכנסי לעוד הריון. אתה חושב שעשיתי לך את זה בכוונה? לא יודע לאן אני אלך, טוב? רק לא אשאר פה בבית הזה של הבוגדים המסתענים האלה. הילדים מגעילים, עשיתי. אם אתה ממשיך לעצבן, אני מוציא לך את השיניים שלי. לא! אתה לא רוקד לידי, שמעת? Don't worry, be Zagouri.